טוב, אנחנו הגענו לאות י"א. אות י"א, פרשת וירא. כן? כן, פעם שעברה לא... זה היה אור החיים הקדוש. אז פרשת וירא. אות י"א, שנה שנייה. שנה שנייה, ברוכים הבאים. שלום עליכם. שלום וברכה, שלום וברכה. פרשת וירא, אות י"א, שנה שנייה. בשיעורים הקודמים דיברנו על עניין התפילה של מיד אחרי התפילה שאנחנו אומרים ויחולו השמיים והארץ, עניין העדות. דיברנו על 7 ברכות, ברכה מעין 7, לא 7 ברכות, ברכה מעין 7 שאומרים בליל שבת. ואז הסברנו שעיקר הטעם שלה שנתקנה זה בשביל המאחרין בשדה כמבואר בחז"ל, הגמרא מסכת שבת כ"ד, אבל על פי הקבלה יש לה צורך גדול מאוד מאוד, וזה במקום חזרה. אמרנו שיש חלוקה בין הפשט לבין הקבלה בעניין ברכה מעין 7. עכשיו שסיים ברכה מעין 7, כותב הרב בן איש חי באות י"א, אחר התפילה ילך לביתו תכף ומיד לקדש. כאן הרב בן איש חי כותב את הסדר כמו שהרב כותב בפרשת בראשית הלכה כ"ט בסייעתא דשמיא. היינו שם, כבר קראנו את הדברים. ומיד אחר הקידוש יעשה נטילת ידיים כהלכתה מכלי שאינו נקוב. אני מכניס פה כמה הלכות. לפני שנדבר על נטילת ידיים, עניין של קודם שיטול ידיו, מה יאמר. אז קודם כל, אחר התפילה צריך ללכת לביתו תכף ומיד. ויעשה את סדר הקידוש, יזדרז בעניין, כמו שהגמרא בפסחים. הגמרא אומרת, זכור את יום השבת לקדשו. הגמרא אומרת שהכוונה במה זכרו? זכרו על היין בכניסתו. זכרו על היין בכניסתו. ממש איך שנכנס, מיד זוכרו, כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר. מיד מסיים את התפילה, כמו הגמרא בפסחים אומרת, מיד זוכרו. אלא מה? תקנו חכמים, שכמובן יעשה את הקידוש על יין, כמו שאנחנו דיברנו, זכור את יום השבת לקדשו. אז הבית יוסף כותב כאן, מה שהרב בן איש חי מביא כאן, שנכנס לקדשו מיד על היין. ולכן כשאדם מסיים את התפילה שלו, מיד, כותב הכוונה, צריך להזדרז בדבר וימהר. לכן כותב הרב בן איש חי, אחר התפילה ילך לביתו תכף ומיד לקדש. הכוונה ימהר. אם ירצה להתעכב, כגון שאדם לא רעב. הוא לא רעב. לא, עדיין לא רעב. בוא נאמר ערכו את השולחן, הכל מסודר, אבל לא רעב. אני מדבר יותר מזה. מצב יותר מסובך. אז לכאורה, יכול להתעכב עד שיקדש, החליט שהוא מקדש, יקדש ואז יאכל. לא יקדש ימתין ואז יאכל, כי יש עניין לקדש ומיד אחרי זה לאכול. אבל אם הוא מתעכב, כיוון שהוא לא יכול לאכול, הוא שבע, לא יודע מה, פתאום אין לו חשק, או לא יודע, באופן כזה, יכול להתעכב, כיוון שהוא כבר הזכיר את הקידוש בתפילה, כמו שמביא המגן אברהם בסימן רע"א. לכן יש עניין בדבר הזה, ולכן הפוסקים, אם זה שימו לב טוב, גם אדם יכול להתעכב גם מצד דברי תורה. יש עד כדי כך, יש מקומות שנהגו שאחרי התפילה עושים עוד לימוד. בספר מקור נאמן של הגאון הרב מזוז, כותב שלא נכון לעשות, כן? אבל לכן לא חששו להאריך בדברי תורה בליל שבת לפני תפילת ערבית. למה? כי עדיין עניין של דברי תורה, והדבר הוא מחזק ונכנסים בשבת בצורה שונה, לכן לא החמירו בדבר, לכן יכול להתעכב. רק צריך מאוד להיזהר לא להתעכב בדברי חולין, כמו שמרן החידה כותב במורה באצבע, שהדבר הוא חמור מאוד מאוד, וזה חיסרון גדול מאוד מאוד. אז לכן בדברי חולין אדם ייזהר, מה טוב נעים להיזהר, בכלל לא לדבר דברי חולין, אפילו תוך כדי שהוא הולך. אבל להתעכב ודאי ולעשות חבורות, כותב מביא את זה בספר הלכה ברורה, שזה חמור ביותר, כך מביא בספרו של מרן החידה, מורה באצבע, כמובן כנראה בדברי השולחן ערוך כאן, שמקבילים להלכה. שיגיע לפחות תגיד שלום עליך? לא, יש עניין לקדש. כדי זוכרו על היין. אני אומר, אם אדם לא רעב. כן. שמגיע תגיד שלום עליך. כן.
כן, כן, אפשר גם לקרוא, גם לא אחרי זה כשיהיה רעב מיד יתחיל את העניין של שלום עליכם. יגיד שלום למלאכים, יגיד את הדברים, יסדר בשבחים, כמובן שיש את העניין שכל אחד לפי מנהגו, כמובן כל אחד יעשה חשבון כמה הדבר הזה הוא גורם לזריזות, צריך להזדרז, למה? אם יש משרתים, כותב המשנה ברורה בסעיף קטן א', שאם יש משרתים או יש בני הבית שממתינים ומחכים, אז הוא לא רעב. הוא יעשה חשבון עם אחרים, הוא יעשה חשבון בדבר הזה, להזדרז, שאנשים לא יתעכבו, הוא עכשיו מורח, מושך, לא. אתה יכול להגיד לשם ייחוד הזה לפני המשל המלאכים? איזה לשם ייחוד? עוד רגע. לפני הקידוש אתה מתכוון? שאלת את זה כבר פעם. שאלת את זה פעם קודמת. לא בפשטות שכן. אה? בפשטות שכן. תתחילה. אם עושים את הסדר על פי הקבלה, יש עניין לעשות כפי הסדר. אבל אם בכל זאת לא נהגו, כן, ואדם בכל זאת רוצה, ומתעכבים, עדיף שיגיד את זה כך בצורה הזאת. מי שקורא בסדר, לא, אומרים קבלה, סתם כבר, כאילו, נגיד. הלכתי אנשים כמה עוד. כן, אני מתכוון להגיד, לא חייבים, יש בקבלה יש שני חלקים. יש את החלק של הכוונות, ויש את החלק של סידור על פי המעשה בלי כוונות. כוונות, יש כאלה שיש לנו חשש שאם אדם יכוון, הוא רק במקום לתקן, רק יקלקל. אז לכן בעניין הכוונות, אדם לא חייב לעשות את הכוונות, לפחות יעשה את המעשה. אבל אם במעשה גם זה קשה, וגם כל אחד יעשה כפי הראות עיניו, זה מציאות, לא כולם יכולים... אה? כן, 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 נכון. פתאום אדם מחליט אומרת, אנחנו נראה דברים שהנקודה היא, בעולם המעשה אפשר עוד איך לעשות את זה, אפשר, אני אסביר גם איך עושים את זה על פי הקבלה, אבל על פי הכוונות, זה דברים לא פשוטים, גם אדם לא אוחז ראש, פתאום איך לעשות עם הלחם, לכוון את האות ו' והאות י', ושמקבילים לשני האותיות A בפציעת הפות. לא לזה אני מתכוון. אני מתכוון להגיד, לא, אפשר לעשות את זה, זה לא קשה. אבל כל פנים, עדיין, זה תלוי במציאות ותלוי בזמן, אדם משתדל קודם כל לעשות על פי הפשט בצורה נכונה, אנחנו נגיד את ההלכה על פי הפשט, ונגיד גם הרב בן איש חי כותב על פי הארי הקדוש. הרב בן איש חי כותב, ונמשיך את השלב הבא, ומיד אחר קידוש יעשה נטילת ידיים כהלכתה, מכלי שאינו נקוב. וקודם שייטול ידיו יאמר מזמור לדוד, השם רועי לא יחסר, בנעודי שרביצני, יש בו 57 תיבות, ויכוון שלא יחסר מזונו וגם מזון הנפש, הרוחני, כנזכר בסידור רבנו הרש"ש ז"ל. ויש נוהגים לאמרו אחר נטילת ידיים, אין למחות בידיים, כנזכר במחזיק ברכה, סימן קס"ו. גם קודם שייטול ידיו יאמר נוסח זה, השם ייחוד קודשה ברכוש שכינתי וכו', הרי אני בא לקיים מצוות עשה דרבנן, ליטול ידיי ולשפשפן קודם סעודה, כדי לעשות נחת רוח ליוצרים, לעשות רצון בוראי, לתקן שורש מצווה זו במקום עליון. יהי רצון לפניך השם אלוקינו ולוקי אבותינו, שתהיה חשובה מקובלת וצויה לפניך מצווה זו, שנטילת ידיים והשפשוף קודם סעודה, כאילו כיוונתם בכל הכוונות הראויות לכוון מצווה זו. יהי רצון לפניך השם אלוקינו ולוקי אבותינו, שבזכות מצוות הברכה השם נברך על נטילת ידיים קודם סעודה. יעתה את רצון לפניך, וימשך מן אור אין סוף שפע, מוחין ואורות גדולים ל12 פרצופים הרמוזים, ב10 ספירות הכוללים, הרמוזים ב10 אצבעות הידיים. ושם לקבל שפע 10 ברכות, ככתוב, ויתן לך העניים, ותל השמיים ושמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, ובא גביר לאחיך, וישתחוו לך בנעימך, ועריך ארור, ומברך ברוך. כמובן, שהיד היא בנויה, כמובן, גם כן מ13 חלקים. יש לנו בעצם 1, 2, 3, 3 פרקים, 3, 6, 9, 12. 3, 6, 9, 12, 3 פרקים. ויש לנו 13, 14. אז זה עושה ככה, כמו החלק הזה, נקרא יד. 14, יד. נכון שכאן יש לנו 2, אבל איך זה בנוי? כמו אנחנו אומרים, יברכך, כמו שאומרים ברכת כהנים, יפה מאוד. כהנים יודעים, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך, והיד זה שלום. לכן עושים שלום ביד. עושים שלום ככה, למה? עם כל היד נכנס, כל יברכך השם וישמרך מוכנס בתוך הברכות שיש בהם, בתוך הפרקים. לא עם ערבים. לא עם הערבים, כן? ערבים אין שלום. אין שלום, רשעים אמר השם. נכון, נכון. גם לתפילה. יפה מאוד. זה ברכת כהנים ידוע. אז לכן היד, למה היא נקראת יד? כי יש בה 14 פרקים. יד, היד החזקה של הרמב"ם, למה? יש 14 ספרים, למה נקראת היד החזקה? לפעמים 14 חלקים. אז לכן היד אותו דבר, גם יש בזה. על כל פנים, כשאדם נוטל ידיים, אז גם כן יש לו 2 ידיים. אז עכשיו יש לו גם כן בחלק הזה, יש לו גם 14 פרקים, והחלק של השלום נמצא בחלק של כף יד. אנחנו נראה עכשיו איך זה שייך בעניין נטילת ידיים. הרב כותב שבשבת צריך ליטול ידיו קודם 3 סעודות מעומד.
כנזכר בדברי רבנו האריז"ל. והוא הדין לברכה וניגוב נמי צריך מעומד. כתב הרב הגדול, מורנו הרבנו אליהו מאני, נוטלי רחמנא ופקד, אליו דווקא בנטילת אכילה, אלא גם בנטילת שחרית יום שבת. גם כן נוטלים ומברכים נגבים מעומד. שכן כתב רבנו הרש"ש ז"ל, וכתב הרב תורת חכם, של רבי חיים דילרוזה, עשה מטעמים לדבר. וכתב עוד, שהוא נר ונוהג גם כן ביום טוב. ואם אינו מועיל אינו מזיק. עד כאן דבריו נרו. ונראה לי, יפה אמר חנן. מה הכוונה? מה זה יפה אמר חנן? הכוונה זה שבח, משובח. דבר מיוחד. על יום טוב. אך אנא עבדה, אי אפשר לי לעשות נטילת ידיים דשחרית דשינה מעומד. משתדל לקיים זה, תבוא על הברכה. רואים שכל נטילת ידיים אדם יכול לעשות אותה מעומד. יעשה אותה מעומד על פי הקבלה ודאי דבר גדול. לכן נשתדל לעשות נטילת ידיים מעומד. אם נותנים לו נטילת ידיים, לגבי נטילת ידיים של מים אחרונים לא ראיתי כך. מים אחרונים אפשר לעשות גם ביושב. אפילו מביאים לו לשולחן. אבל נטילת ידיים של הסעודות, נטילת ידיים של הבוקר, כותב הרב בן איש חי, הוא לא היה קשה לו לעשות. אי אפשר היה לו לעשות. כנראה סיבת הקושי הייתה, אבל משמע מדבריו שאי אפשר לו לעשות. אי אפשר לעשות את זה משחרית אחרי השינה, אז מה היה עושה? משתדל לזה, בכל זאת תבוא על הברכה, לא שלל את זה. כנראה אולי במיטה שלו. כי אולי במיטה לא היה מסתדר כי הוא יכול לעמוד באותו. מסתבר, כנראה. לא יודע מה בדיוק עושים. אמר שחית בכללי. שחית. כן. כל שחרית. לאו דווקא שחרית שבת. לפי מה שפה נשמע דווקא שחית לשבת לעשות נטילת ידיים מעומד. הוא מקבל שינה, לא דווקא לא חילק. הוא אומר, זה לאו דווקא בנטילת האכילה, אלא גם בנטילת שחרית ביום השבת. כלומר, דווקא ביום השבת יש שינה לעשות את זה בעמידה. בגלל המוחין שמושכים, יאללה, כאילו ככה, אני לא יודע. הכנה עבדה, אי אפשר לי לעשות נטילת ידיים דשחרית דשינה מעומד. לא ימות החול. לפני זה חלק לא, הוא אומר בכללי, לא חילק הרב בן איש חי. רבנו הרש"ש היה עושה גם שחרית של בשבת. כן, למה בן איש חי לא יכול? כי המיטה שלו הרי בשבת לא זזה, זה לא משנה. כאילו ביום חול זה לא מסתדר לו ובשבת לא מסתדר לו. פשוט לא מסתדר בגלל מציאות שהוא כנראה... מציאות כנראה, כן. מסתבר, כן. חילה, צודק. כך נראה. נדבר על השבת, באמת. אבל כל פנים יש מעלה בנטילת ידיים מעומד. יפה מאוד. חזק וברוך. כן. כשיטול ידיו לסעודה, ייקח הכלי בידו הימנית, ויתנהו לידו השמאלית. רבי נשחי, האמת, אני חושב דיברנו על זה שנה ראשונה, פרשת שמיני האמת, אלינו דיברנו על הדבר. איך צורת הנטילת ידיים. כן, הרחבנו שם, דיברנו על זה ברחבה. אז פרשת שמיני, הרב בן איש חי מדבר בשנה הראשונה, מדבר על צורת נטילת ידיים. למה? שמה, מה הוא עושה? נותן לידו השמאלית, ויקח הכלי בידו הימנית, ויתנהו לידו השמאלית. למה? כדי שידו השמאלית תשרת את ידו הימנית. יד ימין זה חשובה. כן? ויד שמאלית, אז הוא ממלא ביד ימין, הוא נותן ליד שמאל שתמאה תשמש את יד ימין. ותגידו, איך הוא נותן ליד שמאל? מגילה של בוקר, לא חייב, לא? למה? מה שכן. מה זה לא? קודם כל המושג חייב, אני רוצה רק לומר משהו. בואו נקרא ביחד. יש לך בן איש חי? אני יודע, אני מכיר את זה, אני כל שבת עושה את זה, אין בעיה. כן. אני אומר לה, אני יכול לעשות את כל הדבר. אבל כדאי שיהיה בן איש חי בפנים, אני רוצה לראות אם זה כתוב. אבל אין חובה לעשות את זה, זה לא... בוא נקרא ביחד. אולי לפי הקבלה אולי. כן, קודם כל בוא נקרא בבן איש חי, אחרי זה נסביר בפשט. אני כרגע קורא בבן איש חי. הייתי כל צעד. אני אסביר. אבל אתה צודק. מה רצית להסביר מה זה חובה? אה? מה רצית להסביר? המושג קודם כל מה זה חובה? חובה? כן, הוא אמר חובה, אז אני אסביר, כן, אני אסביר. אני אענה לו על זה עכשיו. פשוט רציתי שיסיים את הדברים ואז אני אשיב. שואלים אותי בשיעור, הרבה פעמים שואלים אותי, הרב, זה חובה? כשאני קורא בבן איש חי את ההלכה, הרבה דברים מההלכה כאן היא על פי הקבלה. ורבים נוהגים כן, אני רק בא לומר שזה לא ייראה כשאדם עושה פעולות שהן יותר מהרגיל. אפשר לעשות על פי הקבלה. רק בעניין הכוונות, יש נקודות שונות שבזה צריך להיזהר. למה? יכול לקלקל במקום לתקן, אבל הפעולות אפשר לעשותן. יש על דרך הפשט, ויש על דרך הקבלה. עכשיו, העניין חובה זה לא חובה. ואם תשאל אותי, זה חובה על פי הקבלה? אני אענה לך כן. אבל אם זה חובה למעשה, אז זה לא, בפשט זה לא חובה. בסופו של דבר, אם אדם נטל ידיים בישיבה, הוא נטל נטילת ידיים או לא? נטל נטילת ידיים. ואם אדם נטלו לו את ידיים, הוא לא נטל יד ימין שתביא ליד שמאל. הוא נטל נטילת ידיים? נטל. אין הכוונה שלי להגיד שהחובה היא בגדר החובה שאם לא יצא ידי חובה. לא יצא ידי החובה של נטילת ידיים. לא. נטל נטילת ידיים, נטלתי ידיים.
השאלה היא, מה קורה כאשר אנחנו שואלים על פי הקבלה, מה רמת החשיבות של יד ימין שתעביר ליד שמאל? הרי זה בנקל, אנחנו יכולים לעשות את זה בקלות. ממלאים ביד ימין, נותנים ליד שמאל שתשפוך על יד ימין, זה קשה לציבור לעשות את זה. אז אם זה לא קשה, אז מה מיות רע, זה מיות לא טוב. הייתי אומר לך, תשמע אדוני תיזהר, אבל אם זה מיות טוב, אל תקריא רע. אם זה בנקל אפשר לעשות את זה בטוב. שיד ימין תמלא, תעביר ליד שמאל. מה הבעיה שאדם יעשה כך? הוא מכניע את יד שמאל, כי יש עניין שיד שמאל תהיה מוכנעת ליד ימין. מה עלת יד ימין? האם זה חובה? אם אדם לא עשה את זה, מה נצעק עליו? קודם כל לא נצעק כי לא צועקים. ודבר שני, גם לא עליו, למה? כי הוא לא חייב לעשות מה שאנחנו אומרים. זה הנקודה היא חשובה מאוד מאוד להבין, שאין כוונתי להגיד חובה, וזה הכוונה חובה בדין. אלא הכוונה, על פי הקבלה יש עניין שהוא מחייב לצאת על פי הכללים, למלא את ימין שתעביר ליד שמאל שתהיה מוכנעת. לכן הרב בן איש חי כותב, כשיטול ידיו לסעודה, ייקח הכלי בידו הימנית ותנום ליד השמאלית. כדי להכניע השמאלית לימין. ויטול מן השמאלית על הימין 3 פעמים רצופים זה אחר זה. ואחר כך יטול על השמאלית גם כן 3 פעמים רצופים בזה אחר זה. מה כתוב כאן? האם צריך להניח את הכלי או לא? אני חושב שבסדור רבנו הרשש כתוב שכן להניח את הכלי. עכשיו בפרשת שמיני הרחבנו בעניין, שעל פי הקבלה כן, אדם מלא יד ימין, מעביר ליד שמאל, נוטל 3 פעמים ליד ימין, מניח שמאל. לא ששמאל תהיה, הנה עוד פעם, גם ימין מוכנעת כלפי שמאל. מניח את שמאל. זה לא קשה, זה נשמע הרבה. מניח... לא, אני אשיב. מילאתי בימין את הכלי? נטלתי 3 פעמים. יד שמאל נטל לימין. סליחה, יד שמאל מעביר ליד שמאל, שמאל מעבירה לימין, נכון? נוטלת לימין 1, 2, 3. עכשיו, אם אני אתן את שמאל לימין, זאת אומרת אם אני אעביר ישירות משמאל לימין, מימין לשמאל. למה? כן. חילה, שמאל נטלה לימין. אם שמאל, אחרי שהיא נטלה לימין 3 פעמים, אני אעביר משמאל, את הכלי של שמאל, אני אעביר אותו לימין, מה יקרה? זה ייראה באוויר. זה ייראה שעכשיו, אני שימשתי אותך, עכשיו את תשמשי אותי. כאילו אני מכניע אותך בזה שאני נותנת לך לשמש אותי. הרי מה העניין שימין תעביר לשמאל? כביכול, ימין מורה לה, את תשמשי אותי. עכשיו אם תעשה שמאל לימין, אותו דבר. שמאל אומרת לימין, את תשמשי אותי עכשיו. זה לא צריך להיות. זה לא, אז מה עושים? מניחים על השעית. מניחים, רגע, שנייה, נסיים ואחרי זה נבין את זה קודם. לוקחים את הספל, מניחים אותו על הכיור. ואז ימין לוקחת לבדה, שמאל לא קרמה לה להיכנע. אתה מבין את הרעיון? וזה צד. רבן איש חי כאן לא כותב את זה. ובאמת הנה חינמי, אם זה בנקל אפשר לעשות את זה, להניח, לקחת, אין בעיה. יעשה כך. ואז עושה 3 פעמים, זה לסעודה. ואם אתה לוקח, נותן את כל על יד ימין, מניח, מעלה עוד פעם מחדש, ונותן על ימין על שמאל. תחשוב לבד, האם אנחנו באמת באותה סיטואציה או לא? אם אנחנו עושים אותו דבר, מה זה משנה אם מילאתי או לא מילאתי? יוצא ששמאל עדיין גורמת לקניעה של ימין. לכן, אם בנקל הוא יכול להניח את זה, מה טוב? אותו דבר, אותו משקל. עכשיו, זה לגבי החלק של הנטילה. ואחר כך ישפשף ידיו זה בזה. 3 פעמים רצופים ליד ימין, ו3 פעמים רצופים ליד שמאל, כנזכר בסידור רבנו הרשש. עכשיו שדיברנו על העניין של השפשוף, אני לא זוכר בדיוק אם הרחבנו בעניין, אבל על פי הקבלה, העניין השפשוף, כמובן שגם מרן כותב לשפשף. אבל איך צורת שפשוף הידיים? אז יש שפשוף של הסעודה, ויש שפשוף של הטהרה, של הנטילה, שאדם יוצא מבית הכיסא או נטילה של הבוקר. אדם נותן את יד ידיים בבית של הבוקר, אז הוא מסיר את הטומאה. טומאה זה הנטילה שלה נעשית לסירוגין. נכון חברים? קודם כל ימין, אחרי זה שמאל, אחרי זה ימין, אחרי זה שמאל, 3 פעמים. אז איך עושים את השפשוף? אותו דבר. סעודה, איך משפשפים? עושים 1, 2, 3. עוד פעם, 1, 2, 3. כן? ככה. 1, לפי הקבלה ככה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. זה שפשוף. אם עושים את זה בבוקר, 1, 2, 3, 4. כל סט זה 1. זה נקרא 3. אבל אני עושה ככה 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה הכוונה סט 1, זה נקרא 3 פעמים. כל שני הידיים זה נחשב 1. ולכן השפשוף הוא לא 3, הוא בעצם יוצא 6 במכלול. כי כמו הנטילה ככה גם כן השפשוף. כך עושים בבוקר. כאן, מה שאנחנו מדברים זה נטילת ידיים לסעודה. למה הוא אומר כך פשטות, ככה אני זוכר שראיתי ברבנו הרשש. למה לא ככה? נגיד בבוקר זה 1, 2, 3. ככה זה הכוונה, ככה, זה השפשוף. כן. זה נחשב 1?
כן, לא. 1, בסעודה זה ככה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. בסדר. זה בסעודה. ובשחרית? בשחרית, 1, לא, אם זה- 1, סליחה. 1, זה נקרא 1, 2, בסדר, פעם אחת, לא משנה, לא צריך פעם, לא צריך לחזור. אני רק בשביל להראות לכם, 1, השמאל עושה לימין ראשון? עכשיו הוא מנצח. זה הכוונה. השמאל עושה לימין? כן. ככה עושים, שוב פעם. עוד הפעם, בוקר, יש לנו נטילה ככה. ככה טוב לפי השולחן ערוך. לפי הקבלה אני מדבר. לפי השולחן ערוך עושה ככה שפשוף, יצאתי ידי חובה. ואם לא עשיתי שפשוף? דעת מרן זה חשוב מאוד לעשות שפשוף. אז עוד פעם, אני... זה חיסרון בנטילה. אני היום ישבתי לשאול, אני צריך במקום, עוד פעם, אני... עוד הפעם. נטילת ידיים של... הדליק אותנו מההתחלה עד... מההתחלה. אני מתחיל, רבותיי, מתחיל. מה עד? זה הספל. ככה. שנייה, שאלות בסוף נשאיר אותם, שלא יהיה סיבוכים. סדר הדברים. לקחתי את הספל, זה הספל. פתחתי את הברז. אל תתפסו אותי עכשיו על הברז, יש ככה, לא משנה, כל סוגי הברזים. 1, מילאתי. יד ימין מלאה. מעביר ליד שמאל. בשמאל או באמצע הברז? עכשיו מילאתי את הספל, העברתי ליד שמאל. כל השאלות שמור אותם, אחרי זה נלך אחת. שים לב, אתה עושה מהימין, מעביר לשמאל. שמאל, עושה 1, 2, 3. עכשיו שימו לב טוב, גם לצורך הנטילה. הסעודה אני מדבר, כן. סעודה. נטילת ידיים עוד מעט של בוקר, עוד נגיד לך. עכשיו אנחנו מדברים על הסעודה. לגבי נטילת ידיים, מה הכי נכון ליטול? אני מציע עצה, יש בעיה שלא נוטלים נכון, החלק הזה הוא לא מתרטב. וזו בעיה גדולה מאוד מאוד בנטילה. אם אתה עושה ככה, פוגע וחוזר. כן, עכשיו לעניין רביעית, לא רביעית, עם פחות מרביעית, ומה קורה אם זה הולך וחוזר, המקום הזה הוא טמא, רשב"א ועוד. אני מציע עצה. אני אומר לכם, תוך כדי כבר שאני מסביר לכם, תראו איך עושים. אם הוא יתם מראש את היד שלו כך בצורה כזאת, הוא קודם כל מרטיב את זה, אחרי זה עושה ככה, תוך כדי שהוא שופך. לא צריך בבת אחת הכל לשפוך רק על החלק הזה. נותן שפיכה, נותן שופך כאן לכאן לצד הזה, ואז הוא מסובב את היד. 1. אחרי זה, הנה, חזק וברוך. רק שלא ישפך לי פה מים. רבותיי, הנה כאן, הנה, בסדר? נראה לכם? כן. לא, רק שלא יישפך מים. יש פה קצת... כן. מה הוא עושה? היד מילא אותה, נכון? מילא את הספל. רבותיי, מילא את הספל. עכשיו, אחרי שהוא מילא את הספל, נוטל ליד שמאל. כשהוא נוטל, שימו לב טוב, רבותיי. הוא נוטל ככה בצורה כזאת, 1. אז הוא מילא קודם כל, איפה המים הגיעו? איפה המים הגיעו קודם כל? חלק הזה. חלק הזה כבר רטוב, הוא רגוע. אחרי זה, בשלב הזה, הכל מתרטב כמו שצריך. אחרי זה הוא יכול להמשיך רגיל. או שהוא רוצה אחרי זה עוד הפעם ממשיך ככה, פעם שנייה, אין בעיה. אותו דבר, אחרי זה הוא מניח את הספל, עשה 3 פעמים. יש פה 2 ידיות. לוקח יד ימין. עושה, גם כן, אותו דבר. 1, 2, 3. ברור. סיימתי. עד כאן ברור. שפשוף הידיים לסעודה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. זה השפשוף. כן. ככה עושה. עכשיו, בוקר. נטילת ידיים של הבוקר. ממלא. נותן לשמאל. עושה כמה פעמים נטילה? סירוגין. זה יוצא 3 בכל יד, נכון? אבל במכלול כמה זה? 6 נטילות. 1, 2, 3, בסדר? בצורה הזאת. לא מניח, יש כאלה מניחים את לא הכיוון. צריך, כן. יש כאלה לא משנה, לא משנה. אני לא, בלי סיבוכים, אני בכוונה, אני יודע. אני רוצה להגיד לכם, כך תעשו. אני רוצה שתרוויחו, שהנטילה ודאי תהיה כמו שצריך. אבל פי הקבלה, נכון, מניח, וגם השמאל וימין, שוב פעם, בסדר. עכשיו, לגבי החלק הזה, סיימתי את הנטילה. פה השפשוף, לפי רבנו הרשש, בנוי ככה. 1, 2, 3. אפילו מספיק פעם אחת. לא צריך יותר, מה שעשיתי פעם כזה בשביל הנוחות. מספיק פעם אחת ככה. אם עושה, ברור שיש עניין בשפשוף. הלכתית בשולחן ערוך, צריך לשפשף. כן, לשפשף, יש חלק מהנטילה היא השפשוף. לשפשף, בפי הקבלה השפשוף כמו שאמרתי, ואחר כך הגבהת הידיים. הגבהת הידיים, רבותיי, מיד הרב בן ישחק כותב, שימו לב טוב, זה גם על פי הרשש, אחר נטילת הידיים, כתוב כך, יגביה ידיו, זה לאוכל אנחנו מדברים, וגם אדם צריך להגביה ידיו,
הגבהת הידיים לא חוזרת רק לגבי החלק הזה. יש הגבהת הידיים גם בעניין פותח את ידיך, בעניין תהילה לדוד. והם גם מגביה את הידיים. שלא יגביה את ידיו ריקניות, כך כתוב, זה חמור מאוד לפי הזוהר הקדוש. לכן הרב בן איש חי שימו לב טוב ללשון שלו, זה דיוק. בדיוק, כדי שתזכרו את זה. ואני אסביר מה זה ריקניות. סתם מרים את הידיים שלו למעלה בלי לעשות שום דבר. בלי, הוא עושה ככה את הידיים, מגביה את הידיים שלו, בלי להגיד שום דבר. מה עושה הרב בן איש חי? זה ריקניות, הכוונה סתם. למה אתה מרים את הידיים למעלה? סתם. אומר הרב בן איש חי, אחר נטיית ידיים יגביה ידיו כנגד הראש ויברך. תכף ומיד. למה תכף ומיד? יש ככה את הידיים. לא רק מצד ההפסק, הפסק בשתיקה, מה עושה? אני מגביה את הידיים, בסדר. מה, למה הוא צריך לעשות את זה? כי מיד שהוא מגביה בעוד ידיו זקופים, כדי שלא תהיה הגבהת ידו ברקניה. כתוב מפורש את הטעם. סתם להגביה את הידיים שלו? לא. יגביה עם ברכה. ובעוד ידיו זקופים, יפשוט ידיו שיש בהם 10 אצבעות, לקבל שפע וברכה מ10 מיני שפע. ויכוון להמשיך במקום עליון מוכין ושפע. והם 10 מיני ברכות הנזכרים בפסוק, ויתן לך אלוהים איתה לשמיים, עד וברכך ברוך. יש שם 10 ברכות, וכנזכר בסידור רבנו הרשש. ופיוט למבצע על רפתה. האמת, אנחנו נוהגים בסידורים, זה מופיע בקידוש. לפני הקידוש. אז הם אומרים, למבצע על רפתה יש נוהגים לאמור אחר נטילה קודם בציעה. צריכים להסביר שזה לא קודם בציעה, אלא קודם ברכת המוציא. כך זה נראה בפשטות, כי זה קצת קשה. כמו שכתב הגאון מחזיק ברכה על מנהג רבני קדישי, יוריין שם ביתנו נוהגים אבותינו לאמרו, מתי אחר נטילה קודם המוציא. והכוונה אחר נטילה קודם המוציא, כי שם אין בעיה שהוא יכול לומר את זה. אבל אם הוא בירך ברכה ואחרי זה הוא אומר, זה יש לו בעיה. אז לכן, יש באמת, ראיתי בשיבת ציון של הגאון הרב בן ציון מוצפי, שהוא כותב שם, הרב בן ציון מוצפי כותב, שהמנהג, גם אצל אבא שלו, לומר את זה, את כל העניין הזה שאנחנו אומרים פה, את כל המבצע על רפתה, לומר את זה מיד לפני הקידוש. ומיד לפני הקידוש, ולכן הוא אומר ככה מנהגנו, ויש פה בגרסה של הרב מזוז, זה מעניין, הוא כותב כאן, נכון אצלכם בגרסה מה כתוב? ובביתנו נוהגים אבותינו לאמרו אחר נטילה קודם המוציא, נכון כך כתוב אצלכם? הם לא מחקו את זה, הם עשו סוגריים עגולות על המילים אחר נטילה קודם המוציא, ואז, לא, איפה אתה מסתכל? אחר נטילה קודם בציעה אתה מסתכל, זה אחרי זה, זה לפני. תמשיך להסתכל עוד שורה, מה כתוב? בביתנו נוהגים מאבותינו לאמרו אחר נטילה קודם המוציא. הם שינו, הם עשו סוגריים עגולות, הרב מזוז עשה סוגריים עגולות, וכתב בסוגריים מרובעות, כלל נקוד בידכם. בדרך כלל סוגריים מרובעות, מה קוראים? סוגריים עגולות או מרובעות? סוגרים את הסוגריים המרובעות קוראים אותם. זה החלק, הסוגריים, את אלה קוראים. אז אחר הקידוש קודם נטילה, ככה הם כתבו. מנהגים לאבותינו לאמרו אחר הקידוש קודם נטילה. מעניין. לא, מה גרוס אבל לא מחזיק ברכה. שמה? יותר מחזיק ברכה בציעה. נכון, קודם בציעה. מתי קודם בציעה? אין הכוונה, כמו שאתה אומר שזה לא קודם בציעה, הכוונה היא שזה ממש קודם בבציעה, אז אתה צריך לחזור אחורה, אז הכוונה היא תחזור עוד אחורה. הכוונה שזה יהיה, כל החשיבות שזה יהיה לפני הבציעה. זה הכוונה בדגש, במחזיק ברכה. הכוונה היא שמה שכתב במחזיק ברכה שזה יהיה קודם בציעה, העיקר שהכוונה היא להדגיש לך שזה לא תעשה את זה אחרי הבציעה. זהו. את הלוי צריך הריב את הפיוט, לא יהיה אחרי, אלא יהיה לפני. יש הבדל. יש הבדל. הבן איש חי... השאלה אם הבן איש חי חולק. קודם המוציא. זה להפסק. והם אומרים שם שזה מוצאים כאילו שם זה... איך זה לא חשוב הפסק? אני אשיב, לכן תיקנתי מקודם, תסתכל קודם בצילום. ראיתי מה, אני יודע מה הרב אמר, אבל הסייפה... שנייה אחת. כן? הסייפה מקשה. כאילו, הרב אמר צריך לומר פה שזה קודם המוציא. כן. נראה שהרב בן איש חי בא לתקן שכוונת המחזיק ברכה זה לא הכוונה היא שזה לפני הבציעה ממש, אלא הרב בן איש חי לא בא לחלוק עליו, כך נראה. נראה שהוא מתכוון להגיד שזה לפני מה? לפני המוציא. זוהי כוונתי. כאילו, ביתנו נוהגים, זה נשמע שהוא חולק, שלא... לא, הכוונה היא, הוא כבר להסביר מאבותינו שהכוונה מה שאמר המחזיק ברכה. אני רוצה להסביר איך זה, אני רוצה להסביר איך זה נכנס בלשון. אני אסביר. קודם כל יש פה שתי לשונות. אני אסביר יפה מאוד.
קודם ביציאה וקודם המוציא. כן, ברור, אני אסביר, אני אומר לחבריי. כן. יפה מאוד. כל הכבוד, חזק וברוך. זה המנהג, כמו שראינו בשיבת ציון. יפה מאוד, ככה עושים. יפה מאוד, נכון? אני רוצה רק להסביר את הרב בן איש חי בלשונו. תחילה, להסביר את הרב בן איש חי בלשון שלו. הרב בן איש חי כותב שאת הפיוט של מבצע על רפתה, שמו שכותב כאן הרב בן איש חי, כתוב אצל מרן החידה בלשון הבאה, אני מצטט את לשונו, הוא בפנים. יש נוהגים לאומרו אחר נטילה, קודם בציעה. נכון, שמהלשון משמע שזה בין ברכה לבציעה. זה דבר קשה ביותר. בין ברכה של המוציא. המוציא לכם מן הארץ, כן, ברור. למבצע רבתא וכולי, ואז זה הוא... ממש הפסק. זה ממש לכאורה הפסק. כמו שכתב הגאון, מחזיק ברכה בלשון. בא הרב בן איש חי ואומר, ובביתנו נוהגים מאבותינו. מה זה? בביתנו נוהגים מאבותינו. אני סתם צריך להבין, מה זה? ובביתנו נוהגים. כל מנהג מאיפה הוא מגיע? מה זה? בביתנו נוהגים מאבותינו? מה קורה כאן? מרוקאי הוא עיראקי, זה לא אותם אבות. לא, אבל הכוונה היא, אם מנהגנו זה מנהגנו, זה לא משנה, לא צריך לומר את זה. אם זה מנהג, זה מנהג. אלה צריכים לומר שמנהגנו אבותינו שכוונת. כך צריך להסביר, זה קצת קשה, אבל כך צריך להסביר שהכוונה של המחזיק ברכה, אין הכוונה היא שזה יהיה דווקא מזמן הברכה לזמן הבציעה. אלא מנהגנו מאבותינו, מה שהתכוון הרב מרן החידה, שזה הכוונה היא לפני הבציעה, הכוונה לפני המוציא. לפני הבציעה, לפני ברכת המוציא על הבציעה. זה הכוונה. וכך יעשה. ככה מנהגם, ככה מנהגם. אבל, ראיתי בספר שיבת ציון, קשה להגיד קשה להגיד שזה מחלוקת של רב בן איש חי על מרן החידה ולחיס. כאילו מה שאני הבנתי בזה שבביתנו נוהגים, כי הרבה פעמים הוא אומר בעירנו נוהגים וכולי, אז הוא אומר, או אנחנו נוהגים בביתנו ככה, כלומר זה לא תלוי באבותינו. פה הוא רוצה להגיד שמה, נכון, יש את מרן החידה, מרן החידה הוא יחסית קדמון. אני רוצה להרוויח קושייה. אני רוצה כביכול להביא שמאבותינו מקדמת דנא כבר, במקביל נגיד לדור של מרן החידה, כבר היו נוהגים שונה ממנו. אני רוצה לומר שהם לא חולקים. כי זה קשה, כי זה קשה מאוד להגיד, שיגיד את זה איפה מצינו שמזמן ברכת המוציא, איפה ראינו דבר כזה? שברכת המוציא יגיד פיוט? אתה ראית דבר, שמעת דבר כזה? ראיתי, גם מקובלים, אתה רואה שגם כן רבי אפרים הכהן, מה שמביא רב שיבת ציון. אדם בירך המוציא לכם מן הארץ, יגיד פיוט לפני שהוא בוצע? לא ראינו דבר כזה. לכן צריכים להסביר, שזו הכוונה, איך שלא יהיה, יש פה תיקון. בין לפי הוצאת האיש מצליח, יש תיקון. אני רק מבין, אני רק רוצה לומר שגם לא לפי התיקון הזה, אלא גם באופן הפשטני, אין נראה שהם באים לחלוק. אני כך נראה, לא יודע, כך נראה מהדברים. על כל פנים, כך יעשה. בחלק הזה של ביציאת הפת, יש לנו כמה וכמה הלכות. מה תגיש באבותינו? אבל להגיד שהכוונה היא, זה לא המנהג שיצא פה, בלי ידיעה, אלא מאבותינו, הכוונה צריכים להסביר שזה ככה מקדמת דנא, וזה לא סותר את דברי מרן החידה. על פי ההגעה, לא, על פי ההגעה של הרב מזוז, אין סתירה בכלל, זה אפילו, זה הרבה יותר מובן. לא, כי אנחנו עושים כך היום. על פי ההגעה שלו, באמת מה שרשום פה, קודם בציעה, היינו קודם המוציא. בכלל לא מברך עדיין המוציא, עושה רק נטילת ידיים, אז אומר את המזמור, ואז עושה המוציא לכם מן הארץ. זה לא מה שהם הגיעו. לא, ככה מובן עכשיו, ואז יהיה יותר קל להביא. הרי אם אנחנו אומרים שהמחזיק ברכה אומר כמו הבן איש חי, אז כביכול למה, אז לתרץ אותו, כאילו לדחוק את התירוץ. מה כבודו רוצה לומר? אם אני מסביר ככה, ואני מסביר, מה הרב מזוז אומר? הרב מזוז אומר שהבן איש חי אומר, אנחנו, המנהג שלנו מאבותינו, זה קודם בכלל הנטילה, נכון? לפני הקידוש. לנטילה, עכשיו אנחנו עושים את זה. כן. יפה. ואז כביכול, הוא אומר, מה אתה מרוויח? מה שמחזיק ברכה, ואז אני מרוויח שהמחזיק ברכה, באמת, שהוא אמר קודם בציעה, הכוונה קודם ברכת המוציא לכם מן הארץ. איך הרווחת? ואז זה שונה מהבן איש חי, ואז מובן למה הבן איש חי אומר, נכון, המחזיק ברכה היה נוהג לעשות את זה בין המוציא, בין נטילה למוציא, אנחנו נוהגים לעשות את זה בין קידוש לנטילה. כן. אני אחזור לדברים שאני הבנתי את כבודו. אם נסביר ששניהם אומרים אותו דבר, לא נראה שיש חלוקה במנהגים. אתה רוצה להרוויח שיש חלוקה במנהגים, אם נגיד כמו הרב מזוז, אז מה החלוקה במנהגים? שהמנהג שלהם לעשות את זה לפני הקידוש. ובמילה מה שתיקן הרב בן איש חי,
הרב איש חי תיקן תיקון שבעצם גם מרן החידה צריך להסביר שזה לפני ביציאה. הוא לא תיקן בכלל. ולא הכוונה לפני ביציאה, אלא הכוונה לפני המוציא. הוא לא תיקן, המשמעות הפשוטה של לפני המוציא. ביציאה זה לפני המוציא. יפה מאוד. איך שלא יהיה לפי כבודו, יוצא מצב שמשנים מביציאה להמוציא. משנים מביציאה להמוציא בהבנת מרן החידה. נכון. זה מה שאני בא לומר. החידוש... אבל יותר קל, אחרי ההגעה של הרב מזוז, הרבה יותר קל להעמיד את זה ככה. כי לפני כן זה... הבנתי. רק אני רוצה לומר, זה הרב מזוז. אני רק רוצה לומר שאם לא נשנה כן, אם לא נשנה כן, כמו הרב מזוז שמגיע כך, כי בפשטות ברוב הדפוסים לא כתוב כך, הוא שינה כך. עדיין צריכים להסביר שהם לא חולקים, כי תמיד תצטרך לשנות את מרן החידה. זו כוונתי. אמת, אמרתי שהרב מזוז לא סובר כן. זה דבר לפי דרכו, אבל לרוב הדפוסים לא כתוב ככה. לכן מה אני מרוויח לפי הדפוס הזה? אני מרוויח לפי הדפוס הזה, שעדיין מרן החידה, הרב בן איש חי והמרן החידה לא נחלקו, כי קשה לו, יש פה נקודת יסוד אחת. אי אפשר לבוא ולהסביר שלדעת הרב מרן החידה, הוא אומר את הפיוט בין ברכת המוציא לכם מן הארץ לביציאה. אני רוצה שהציבור יבין את זה. יש מקום שאפשר יהיה לכאורה להתיר, להגיד את הפיוט בין נטילת ידיים להמוציא. אני מסכים, אפשר לומר. מסיח הדעת, אדם לא מסיח דעתו, שומר על ידיו, זה בסדר, פשט מרן השולחן ערוך כך. אבל לבוא ולהגיד שאדם יגיד את הפיוט בין ברכת המוציא לכם מן הארץ לביציאה, זה ודאי קשה. אז עכשיו אדם יגיד, יש גרסה של הרב מזוז שרוצה לומר אחרת, ואפשר יהיה עדיין להבין שהם לא חולקים. כך נראה. לא מחויב לשני המלאכות. עכשיו, לסיכום דברנו, הפיוט הזה נאמר גם ככה לפי מנהגנו בקידוש, לפי מי שנועה כן, ואיך שלא יהיה, זה לא היסטוריה, דברי הרב בן איש חי כאן, וגם מרן החידה הסתדרו דברים יפים ומתוקים מדבש. כך צריך להסביר. כן, בבקשה. כן. הוא קשור לקידוש. כן, בוודאי שזה קשור. יש שייכות, כי צריך לסמוך, נראה שמרן החידה התכוון להגיד שצריך לסמוך את הפיוט, יש מעלה בפיוט, למה? העניין של ביציאה והמוציא לכם מן הארץ. זה הכוונה. כך נראה מהדברים, גם בפשטות. כן. איך אני גישב את אני לא, קודם כל, לא יצרנו פה סתירה, יצרנו קושי. יש פה קושי בכתיבה. אין ספק, בסדר. קושי. אני לא יודע אם קושי בכתיבה, יש פה קושי בפירוש, מה? כן. כי הכוונה היא, אם מרן החידה התכוון להגיד שזה ממש מזמן המוציא לכם מן הארץ, אם מרן החידה, מחזיק ברכה זה מרן החידה. אם מרן החידה התכוון להגיד שמברכת המוציא לביציאה, אומרת הפיוט, הדבר הוא קשה מנסו. צריכים להסביר שתי אופנים. או אחד, שני אופנים. אופן אחד, לומר ולהסביר את זה שהכוונה היא, אין כוונת מרן החידה להגיד שהכוונה היא המוציא לכם מן הארץ, ואז הוא באמת אומר את הפיוט, אלא שלפני הנטילה הוא אומר את זה. זה מה שעושים מרוקאים. מחילה, מפריע לי. מה אומר מחילה? מרוקאים עושים מה? לפני הנטילה אין בעיה. אני מתכוון להגיד שכל הבעיה היא אחרי שהוא בערך המוציא לכם מן הארץ. לסיכום. אולי הכוונה כאן, אולי פשוט יש להגיד לאומרו אחר נטילה. בסדר? עד לפה. עכשיו, קודם ביציאה, מה זה קודם ביציאה? הוא לא התכוון להגיד שבין ברכת המוציא לבין הביציאה. יפה. אלא קודם ביציאה כוללת את ברכת המוציא. יפה, חזק וברוך. זה מה שהתכוונתי לומר. יפה, כיוונתי לדבריך. חזק וברוך. באמת. אם ככה הבנת, אתה עומד זה מתוך הבנת הלב. וככה אני התכוונתי להסביר. יפה מאוד. כן, כן. אולי אני לא הסברתי טוב כמוך, אבל... יפה מאוד. חזק וברוך. עכשיו... זו הכוונה. כן, כן, זה נראה ככה, זה מחייב. חילה, אני שיתפתי אתכם. להגיד קודם ביציאה, ממש ביציאה. כן, אתה מתלהב עכשיו מההבנה. יפה מאוד, זה טוב, זה טוב. כן, חזק וברוך, יפה מאוד. עוד דבר, זה טוב שתתלהב מההבנה הזאת. הוא אומר למבצע עריפתא, ויש פה ביציאה, למבצע, ביציאה. יפה מאוד, יפה מאוד, גם הבנתי את החידוד. הבנתי, בגלל שמדובר בפיוט למבצע עריפתא, אז הוא דיבר על ביציאה. יפה מאוד. חזק וברוך, גם זה יפה. למה צריך מה? על פי הארי הקדוש יש מעלה בדבר הזה. יש מעלה גדולה בפיוט הזה. אני רוצה שתבינו טוב רבותיי. אחד הדברים שכתוב שם, בפיוט... זה עדיין לא מסתדר כבוד הרב. וביתנו נוהגים, ובתנו אמרו, אחר נטילה, קודם המוציא. כי שם לא מפריע. כי שם זה לא מפריע. ומה אמרנו מקודם? יש נוהגים לאמרו אחר נטילה, זה כמו בביתנו נוהגים, אחר נטילה.
וקודם המוציא זה... תחדד אחרי זה. קודם ביציאה, אז אין הבדל בין... אמרת טוב, הדברים מוקלטים, תבדוק, תראה שזה בסדר. אל תדאג. אני יכול להשיב עוד הפעם. אל תהרוס. עכשיו בסדר. לא, אמרת בסדר. תחשוב, אחרי זה אני אשיב לך, אל תדאג. הדברים מסודרים, אין לך מה לדאוג. עכשיו, יש נקודה חשובה בפיוטים. בהמשך, אם אדם מסתכל טוב בפיוט, יראה שיש עניין ביהודים. יש עניין בעניין בציעת הפת. בפשטות בפיוט משמע שהוא לוקח כזית, ואחרי זה נותן לאישה כבצה, ביעתה, כך לשון הפיוט. אז יש משמעות בפיוט, שזה כאין הכוונה, והכוונות של הפיוט, להלביש את זה בדיוק בעניין בציעת הפת. אז זה לא סתם אומרים פה פיוטים כי וואו. זה יש שייכות לעניין הברכה ועניין הבציעה. זה חשוב מאוד מאוד. ולכן אני רוצה להיכנס עם הציבור גם על עניין צורת הבציעה של הפת בפשט ובקבלה. אינני בא, גם מה שאנחנו נקרא עכשיו בתוך הרב ישראל, אני בא להתיימר ולומר שאני בקיא בעניין הקבלה, בעניין הכוונות של הבציעות הפת. אבל אנחנו נאמר איך צורת בציעת הפת על פי הארי הקדוש. רבי הארי הקדוש לא סתם אמר את זה. מה שאנחנו נאמר עכשיו. רק לפני כן ניתן הקדמה קלה. האמת בפשטות, צורת בציעת הפת מופיעה בשולחן ערוך בסימן רע"ד, מרן כותב בסעיף א', איך צורת בציעת הפת. כמה כיכרות צריך לקחת. פשט במרן צריך לקחת 2 כיכרות. זה מה שכתוב, שלקטו לחם משנה. לחם משנה זה הכוונה לחם שני. מלבד לחם אחד שלקחתם, עוד לחם. וכיוון שכתוב שצריך לעשות 3 סעודות בשבת, כמבואר בירושלמי, וכך כתוב בפסוק, בפסוק כתוב, יאכלו היום, כי שבת היום, היום לא תמצאו בשדה. היום, אז זה היום, יאכלו היום, 1. כי שבת היום, צריך להגיד, כי שבת, זה היום, עוד הפעם. כמו יאכלו היום, גם שבת היום. היום לא תמצאו בשדה, שם פעם שלישית. לכן יש עניין לאכול 3 סעודות. עכשיו, 3 הסעודות, פשטות בפוסקים, אני אומר, יש דיון בפוסקים, כף החיים מביא דעה אחרת, אבל כל פעם פשט הפוסקים, שבכל 3 הסעודות צריך שיהיה לחם משנה. 2 לחמים, 2 לחמים, שיהיה בפשטות, בדברי השולחן ערוך, בסימן רע"ד סעיף א', 2 לחמים בעניין בציעת הפת, הגבהת הפת ובציעת הפת, תהיה באופן כזה שאדם מברך, קודם כל על 2. עכשיו, איך הוא בוצע, איך הוא מגביע, עוד נדבר על זה בהמשך בצורה של הפשט, וגם נסביר את זה באופן של הקבלה. החשיבות, צריך להבין, בעניין, עכשיו יכול להיות שדיברנו על זה. מה רוצים לחם, מלח, כן. הארץ, הגביית שניהם. יכול להיות שהזכרתי את זה, אבל חלק מהציבור אולי לא יודע, אבל אני אחזר על הדברים גם בעל פה. גם בתוך הרב בן איש חי כאן הדברים כתובים מפורשים. יש גם צורת איך להעמיד את הפת, איך מחזיקים את הפת, האם לחם עליון, לחם תחתון, האם הלחם התחתון הוא בוצע, הלחם העליון הוא בוצע, איך עושים על פי הקבלה, בלילה עושים למטה, האם הרמה כותב שעושים למטה, בלילה וביום עושים למעלה, ומרן משמע שתמיד בוצע את התחתונה, יש דיון לכאן ולכאן, בשולחן ערוך בפשטות תמיד בוצע את התחתונה, ברמה כותב לילה ויום יש הבדל, על פי הקבלה יש צורת אחיזה שונה של הפת. זה לא למעלה ולמטה, אלא הכוונה היא מונחים בצורה שווה. אז מה זה למעלה ולמטה שמוזכר ובוסקים? האם מתייחס לזה מושג למעלה ולמטה? כן. צריכים להבין שעל פי הקבלה ימין זה נקרא למעלה. ימין זה חלק הגבוה, ושמאל זה מונחת יותר, כמו שאמרתי מקודם בעניין הנטילה. נטילה הוא מנחית, הכוונה היא מונחתת, יד שמאל מונחתת, פחות חזקה. וזה הכוונה, שהיא הכוונה נחותה, נכון, סליחה. היא נחותה יותר מיד ימין. וכיוון שהיא נחותה יותר, אז לא מייחסים את המושג למעלה ולמטה במעשה, אלא בהלבשה, בצורה. לכן, אף על פי שהם מונחים בצורה כזאת, אם אני בוצע את ימין, אז זה למעלה. אם אני בוצע את שמאל, אז מה זה? זה למטה. אז אין הכוונה כך. למשל, הגאון הרב בן ציון אבא שאול, הרב בן ציון אבא שאול אומר, שזכותו תגן עלינו שהשבת הייתה הזכרה שלו, זכותו תגן עלינו, בן ציון אבא שאול בן בניה, הוא טוען שלכאורה איך אפשר לשלב גם את הקבלה וגם את הפשט, אז הוא אומר שיתה טיפה את החלות לא ישר, אלא טיפה יעשה אותם כך. קצת קשה מאוד, על פי הארי הקדוש זה קצת קשה, כי צריך שהחלות יהיו מקבילות, עוד רגע נדבר על זה. קצת קשה בהבנה על פי הקבלה, הוא מרוויח את הפשט יותר מהקבלה עדיין. אבל כל פעמים לא משנה, ככה הרב בן ציון אוחז. ולכן אנחנו נדבר איך צורת, יש בזה כמה שיטות איך מחזיקים את הלחם. יש עניין גם איך בוצעים את הלחם.
האם יש עניין לעשות רושם בלחם, לעשות עם סכין לפניכם, או שיש עניין לבצוע ביד, שאין נפקא מינה ביניהם. כל הדברים הללו, ומאיפה הוא בוצע. אנחנו גם נדון, תוך כדי זה אנחנו גם נדבר, אם אדם אין לו שני לחמים. יש לו פת הבאה בכסנית, כגון יש לו רוגלח. גדולה. יש לו עוגה גדולה, יש לו רוגלח. האם אפשר לבצוע, האם כדאי לבצוע על שתי חלות שוות? או שיש עניין לבצוע, אבל לא זה משנה, יכול לעשות חלה אחת גדולה ופיתה קטנה. חייב שזה יהיה בדיוק אותם חלות שוות. יש מעלה בזה או אין מעלה בזה? יש נקודות, בכלל האם אפשר לבצוע על חלה קפואה. מה הסיבה שאפשר? יכול להיות שאלות בפוסקים, שהפוסקים דנים על זה, בסימן קס"ח, הפוסקים דנים, משנה ברורה מביא את העניין, וגם הכף החיים כאן אצלנו, גם אצלנו בסימן רע"ד, דנים לגבי פת שהיא מחלב. פת עשויה מחלב. פת שלה שותה בחלב, אבל הוא אוכל בשרי. או שהוא בשרי. אני יכול לעשות לחם בשני על דבר שהוא לא יכול לאכול אותו? או חלה שאינה, חלה שלו, שהוא לה. חלה, איך עושים אגב לחם שהוא עשוי מחלב? צריך להיזהר בשולחן ערוך. ביורי דעה, סימן צדיק זין, צריך שיהיה לזה כמה צדדי היתר. אחד, או שיעשה אותה בצורה שונה מיוחדת. או שישים חלב כדי שיעור של בטל ב-60 בפת, ואז בעניין הביטול לא יחשב שהוא אוכל איסור חלבי. כמובן שזה חלבי, אבל גם אם יקרה מקרה, אז אין פה את החשש. וגם, שנייה, עוד אופן נוסף, שאם ברור שזה חלבי, כגון שהפת קיבלה צורה, צבע, מחמת הגבינה ששמו. אם אופים עם הרבה גבינה, מה קורה לפת? מקבלת צבע שונה. אז האופנים האלה יתירו את הפת לעשותה חלבית. זה אבל בדיני איך עושים את הפת. איך הפת החלבית אמורה לעשות. אבל האם בכל זאת אפשר לעשות איזה לחם משנה אם אדם הוא בשרי? זה שאלות, דוגמה, אתם יודעים, שאלות ששואלים אנשים. דוגמה, מה קורה אם הפת היא דבוקה? אישה הופעה, או שהאדם הולך למאפייה, הפת, מה קורה? כשעושים את הבצק זה קטן, אבל כשהוא תופח בתוך התנור, מה קורה לו? הוא נדבק, החלות נדבקות. אם הוא יסיר את החלה, מה יקרה? האם יסיר את החלה מחברתה? הכוונה היא, יפרידם. האם יהיה מנקר שזה בצוע חתוך, או שעדיין זה ייראה שתי חלות? אם זה ייראה, במצב כזה שכאילו חתוך באמצע, זה נראה אפילו כמו מרובע נהיה בצד אחד, אז אני חושב, בוא זה נראה חתוך. זה יכול לעבוד בעיה בלחם משנה. בבית זה יותר מצוי, כששמים לחמניות. אז בלחמניות זה יכול להיות מצב שזה יותר נדבק. כי ההפרשים, בדרך כלל במאפיות, הם יותר בקיאים במרחקים. אז זה קצת נדבק, לא רציני, אבל אתה רואה שאתה תולה, זה לא שונה. ומה קורה אם זה נתלש? אני יכול לברך, מה יעשה עם החתיכה שנדבקה בפת אחת, וזאת היא שלמה. אבל זאת היא נקראה ונשאר בדבוק. האם יש עניין להוריד את זה או להשאיר את זה? רבותיי, זה חשוב, ההלכות חשובות מאוד. יש מדבקות, אתם זוכרים, של אנג'ל, של ויז'ניץ. יכול להוריד את המדבקה לפני כן, הוא מוריד חתיכה קטנה. ומה קורה אם בכל זאת לקחו חתיכה קטנה מהחלה ואין לו משהו אחר? יש עניין כן לחבר אותה? אתם יודעים שיש פוסקים שאומרים שאפילו חצי חלה זה נחשב לחם משנה? כן, יש דעה כזאת. האם זה באמת כן, אבל כן, בכל זאת אפשר יהיה לחבר אותה? כל הדברים האלה הם בדיני לחם משנה, כל מה שאנחנו נדבר פה עכשיו, זה כמה שיעורי לחם משנה. אבל על כל פנים זה על פי הפשט שתי חלות. מגיע הארי הקדוש, ומגלה לנו שצורת הלחם משנה היא לא נעשית רק בשתי חלות. בכמה חלות רבותיי? ב-12 חלות. 12 חלות, 12 זה הופך להיות 6 שהם זוגות. האמת דעת הגר"א לא כן, וככה גם משמע בן איש חי שהביא כאן, באופן שאין לו אפשרות לעשות 12. דעת הגר"א זה 4 חלות, כל סעודה. ואז יש בסוף 12, כי 4 כל סעודה כפול 3 יוצא 12. הבן איש חי מביא 4 כפול 3 סעודות, 12. 4 כפול 3 סעודות. כן. 3 סעודות, שווה 12. אז כן, יש 12 חלות. יש דעות בפוסקים שאומרות שיש לנו 2 חלות. גם הבן איש חי גם מביא כאן, כשאם אין לו אפשרות יעשה 4. אדם יעני במשך עוד רגע נדבר על זה. יש דעות בפוסקים ששתי החלות, אם אני חותך את 2 החלות, האם יש עניין לבצוע את שתיהם,
אז אם אני בוצע את שניהם, יוצא שבכל סעודה יש לי 4. כי כל אחד זה יצא חצי. אז ב3 סעודות מה יצא בסוף? שיש לו 12 חצאים. אז הכוונה 12, מה הכוונה? זה ה-12? יש בזה דיון מה ה-12 שהתכוונו. ודעת הארי הקדוש, מה זה ההבנה שלו באריזה? על פי הקבלה. בארי הקדוש לא. הארי הקדוש מפורש, אני אגיד לך למה זה ככה. כי הכל מתחיל מדברי הזוהר. בזוהר יש סתירות. בזוהר פעם אחת משמע שזה 4, פעם אחת משמע שזה 12. אז אתה חולק על הארי? כן. זה התגרש, הכוונה על פי הזוהר הקדוש זה 4. כן, בסותר. הוא אוחז ככה, שהכוונה היא זה 4, ומה שהתכוון הזוהר 12 זה זה. הארי הקדוש אומר, מה פתאום? צריך ש12. זו כוונת הארי הקדוש. ולכן, זה השולחן ערוך? כן, כן. סימן יש עין. מחילה, איפה אני? חשבתי שפספסתי את הזמן. כן, יש עין ד'. בעזרת השם. סתם יהיה. אז אם כן, יוצא שמה שהדברנו 12, יכול להיות בכמה אופנים. בא הרב בן איש חי וכותב. תראו איתי סעיף ט"ו כדי שנספיק. עד עכשיו רק נתתי כמה הקדמות בענייני הלחם משנה. איזה סוגים לחם משנה? מה קורה אם אפשר לחבר רוגלח? מה קורה אם יש לו חתיכה קטנה שיצא? מה קורה סתם? חלה שרופה בקצה. האם זה נחשב? פיצה זה נקרא פת הבאה בכסנים באופן הזה, אם זה מזונות, אם זה לא מזונות, אז זה המוציא. השאלה אם אפשר או לא אפשר. מה השיעור של הלחם משנה? יש לו לחמניה קטנה. רגע, מה השיעור? האם צריך שיהיה שיעור כזית או לא? ואם לא צריך כזית, ואם לא מספיק, לא צריך כזית, אפשר גם לא בכזית, או שאי אפשר לא בכזית אם זה 2, אבל אם זה ב-12 אפשר, זה מקום לדון, כי יש בו 2. אז לכן, כל הדברים האלה, כמובן אחרי שנלמד את דברי הארי הקדוש, כמה על סוגי לחמים צריך. כל מה שאני אומר לכם, אגב, הדברים הם כתובים בתוך הכף החיים. אני אגיד, אצטט את המקורות, בסימן רע"ד, בסעיף קטן ו', בסעיף קטן ז', ח' ועוד מקומות. כף החיים בהרחבה במקומות האלה מרחיב העניין. גם ספר הלכה ברורה ועוד, וספר חזון עובדיה. כל הדברים שאני מעלה עכשיו, חזון עובדיה שבת ג' ועוד מקומות. נרחיב בעניין, נסביר איזה סוגי לחמים כדאי, איך הוא בוצע ומה הוא מרים. אז לכן לא כדאי לפספס את השיעורים הבאים, אבל עכשיו, אני יודעת שנדבר גם כן על הארי הקדוש, מה העניין ב-12? מה זה הכוונה? איך הוא תפוס את ה-12? מה הוא עושה ב-12? מה? אני אסביר גם את הכוונה פשוטה בדברי הארי רבנו הארי, לפי מה שכתוב כאן. לא מבין, אסביר את הפשט של הדברים של הרב בן איש חי. אבל כל מטרתי הייתה שהציבור יבין שזה לא פשוט עניין בציית הפת. בכלל, יש נידון, האם לחם משנה זה מן התורה? רבים מהפוסקים כותבים שלחם משנה זה מן התורה. כך מביאה משנה ברורה. המשנה ברורה שמביא את הדברים, מביא פסוק. לקטו לחם משנה, לכאורה זה פסוק. אבל הרב חזון עובדיה כותב, למשל דעת התז שזה מן התורה. דעת חכם עובדיה, חזון עובדיה, שזה רק הסמיכו הקרא, זה דרבנן. מה נפקא מינה? נפקא מינה זה ספק דרבנן. האם ספק דרבנן? ספק דאורייתא, אני אגיד את הצירופים בהמשך. כן, האם אפשר יש מקום להקל או מקום להקל? מה השיעורים? מה השיעורים שאנחנו נדבר עליהם? מה דברי התס בעניין? יש עוד דברים שגם לעלות עליהם. האם אישה חייבת או אישה לא חייבת? מה הסיבה שאישה תהיה חייבת לפי מה שאנחנו רוצים לומר? אם נגיד שזה ספק בדאורייתא, אז יש מקום להגיד שגם אישה היא חייבת. מה הסיבה שהאישה חייבת? כי גם היא הייתה באותו הנס של מה? של פרשת המן. יש בפוסקים שכתבו יותר מזה. הטעם הוא לא מצד זה. הטעם הוא משום זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. מי שמצווה לשמור את השבת לא לחלל אותו, מצווה גם לזכור את השבת. אז אם חווה את האישה גם מצוות עשה, גם מצוות לא תעשה בשבת. כן, סיבה, כך כותב הר"ן, מביא את זה הבית יוסף, וסימן ר' צדיק א', את הדברים. כל פנים, זה העניין החשיבות שיש בעניין פת בלחם משנה. ויש עניין בסעודות רבותיי. גם בסעודות יש מחלוקת האם זה מן התורה או מדרבנן. לאכול 3 סעודות בשבת. 3 סעודות בשבת, שמחלוקת בפוסקים זה מדאורייתא או מדרבנן. אבל כל פנים, אדם צריך להשתדל לאכול סעודות, 3 סעודות בשבת. לכן אי אפשר לבוא ולהקל ראש. לא בלחם משנה ולא בסעודות שבת. היה חשוב לי להקדים מאוד את הדברים. אני לא יכול להספיק איתכם את כל הארי הקדוש, אז אמרתי, אני אתן ככה את הפרומו לשיעורים הבאים, שיהיה חשק לבוא ולשמוע את הדברים של החשיבות של כתוב. שם מזכה אותנו זאת השם. יישר כוח, כן, שם מזכה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, אחרי רבן התורה מצוות